השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. זאת אומרת שכוח התורה לאחר קבלתה אצל הצדיקים הוא יותר גדול, מכיוון שבכוח התורה לשנות את כל מעשה בראשית. לכן רבי פנחס בן יאיר גזר על הנהר ואמר להם, אתה לא נבקע, אני גוזר עליך ואתה תתייבש, לא יעבור מים בך. באותו רגע נבקע הנהר ורבי פנחס עבר. מה זכות יש לנו רבותיי אחרי קבלת התורה? מה כוחה של התורה? ומה שעושים פה בעתלית ובהרבה מקומות בארץ רבותיי, שהקשיים הם גדולים מאוד, אף אחד לא מבין מה זה מעט של קדושה במקום. תשמעו על ראש הנקרא, אני אספר לכם, היום היה אצלי היהודי שאיתו ביחד התחלנו את כל המהלך של הקמת בית הכנסת. אומר לי, תשמע, בשבת הראשונה היו 100 איש בבית כנסת, 100 איש, לא יאומן. ואתם יודעים שלפני כן הייתה התנגדות של התושבים להקים בית כנסת, אי אפשר היה להקים, ממש הלכנו בין הטיפות שם כדי להקים את בית הכנסת. ואם תראו איזה בית כנסת הוקם בסופו של דבר, שהייתה איזה תרומה של איזה יהודי בארצות הברית, חלבי, שהוסיף כסף על הכסף שמשרד הדתות הקצה, מבנה רגיל, אתם יודעים, המבנה אווילי מה שנקרא, ואת המבנה הזה לקחנו והוספנו כסף של התורם, הוא גם תרם, באותו יום עשינו הכנסת ספר תורה ביחד עם החנוכה. אז טיפה של קדושה רבותיי, טיפה של כוחה של התורה משנה את כל הטבע של הבריאה. זה כוחה של תורה. אשריכם, אשרי כל אלה שעמלים פה כדי שתהיה תורה בכל מקום ומקום, כי רבותיי זהו החוסן של עם ישראל, אין חוסן אחר. אין, אם לא בראיתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. יהי רצון רבותיי שכל אלה שעמלים ופועלים למען התורה הקדושה, למען להנחיל לילדים את הדברים החשובים ביותר, זה החינוך, כל אלה שפועלים בזה, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלם פעולכם, תהיה משכורתכם שלמה, כל אשר תעשו תשכילו ותצליחו, אמן ואמן. רבותיי, תסלחו לי, אני הולך לעוד אירוע, אז אני ממש מבקש את סליחתכם, ואני אשתדל בעזרת השם להיות לכם לעזר ולסיוע בכל דבר שאני אוכל. חזקו ואמצו. יישר כוח גדול ליושב ראש הכנסת הרב יצחק וקנין על דבריו החמים והנלהבים והנרגשים. אני רואה שלא הגזמתי, כי אברהם בשעתו באמת איש חסד שלא רק מעביר כספים אלא דואג להקים אוהלה של תורה ואוהלה של תפילה, קידוש שם שמיים. ימשיך בעזרת השם לבצע את השליחות בכנסת על הצד הטוב ביותר. לפני שנראה את המופע המיוחד שילדי בית הספר הכינו לנו ביחד עם המצגת, אני רוצה להזמין לדברי ברכה קצרים את רבה של העיר עתלית, הרב אלמליח, שאני חייב לומר שמי שעומד מאחורי המפעל הגדול הזה ביחד עם זוגתו תחיה זה הרב אלמליח. אני ממש נותן איזה אפיזודה קטנה שסיפר לי חבר לפני יומיים. הוא אומר לי, הוא מסתובב בשעה 12:30 בלילה בעיר עתלית, הוא אומר לי, על הדרך עברתי דרך שכונתו של הרב, הוא אומר לי שהוא מזהה שביתו של הרב פתוח ויושבים שם כל חבר המנהלים, כולל הרב סבק והרב גדסי והרב מנחם טל והרב אקסלרוד, בשעה מאוחרת ומטקסים, ומסיקה, הרב מסיקה, ומטקסים את זה יחד בשעת לילה מאוחרת, כאשר שומעים רק את המיית הגלים וכל האנשים כבר מזמן עלו על המיטה, על יצוריהם, יושבים ומטקסים עצה כיצד באמת להגדיל תורה ולהדירה. רב העיר, רבה של העיר עתלית, בכבוד. מוריי ורבותיי, ברוכים הבאים לכולם. ברצוני להודות לסגן יושב ראש הכנסת שקיבל אותנו בנוכחותו, לרב אקסלרוד, עבד חיפה,
לכל אחד ואחד שהגיע לפה, בראש ובראשונה לצוות ההנהלה היקר ששם ימים כלילות כדי להחזיק את בית הספר, צוות המורים, המורות שעושים באמת במסירות נפש שלא על מנת לקבל שכר, כדי להשריש ולהעמיק את הידע של התלמידים. אנחנו מסיימים בימים האלו מבצע משניות בעל פה, חבל שלא שומעים כולם, אלה שישבו כאן קודם. מאות משניות, עשרות פרקי תניא בעל פה נלמדו במשך שבועות ספורים על ידי התלמידים בתלמוד תורה והתלמידות היקרות. הדבר הזה נותן לנו את הכוח להמשיך, לא להפסיק את המנגינה הזאת של לימוד המשניות בשירה, של לימוד תניא בשירה. אי אפשר לעצור את המנגינה הזאת. אני אומר לחברים שיושבים איתי, לפני 35 שנה היה פה תלמוד תורה בעתלית, מור אבי זצ"ל נאלץ מהקשיים של אותם זמנים לסגור אותו. לקח 35 שנה עד שנפתח תלמוד תורה חדש, והתלמוד